ביום ראשון, 5 באוקטובר, התקיים דיון פתוח לציבור בין קצין ששירת במילואים בצוק איתן עם פעילי תנועת לוחמים לשלום, פלסטיני וישראלי. כל אחד בדרכו התמודד עם שאלות של בחירה, ציות וסירוב. כל אחד יציג את סיפורו האישי ואת אופן ההתמודדות שלו למול שאלות קשות אלה. המפגש התקיים בחללית בירקון 70 תל אביב.